לי, כאילו... מה זה הקטע הזה עם פנדות? לא דפק פנדות, חיה מעצבנת שנראית כמו משה בין דוב ובין זברה. מה עם חתולים? או, חתולים! זה ויראלי. הייתם משתמשים בחתולים. טק, מיליון צפיות. אז כמו שאתם רואים, שחקן אני לא מי יודע מה, אבל נראה לי שבאינטרנט וידאו ומוזיקה והשילוב ביניהם אני קצת יותר מבין, והאמת שיש לי איזה רעיון מגניב. תחשבו על האיט הוויראלי החברתי הראשון בעולם. נשמע לכם מעניין? כנסו לאתר מימון, תקראו את כל הפרטים, אם ידליק אתכם, נשמח אם תקחו חלק במימון של זה, ונעשה ביחד משהו שעוד לא עשו בארץ ובעולם בכלל. זהו, מה, איך אני אסיים את זה אבל? Girl.